אנו מבקשים מהציבור לא להתקרב לחוטים קרועים ולדווח על המפגע מיידית בעמוד הפייסבוק הרשמי של חברת החשמל. עובדי חברת החשמל נמצאים בשטח ומטפלים בתקלות מהר ככל שניתן. בשל עומס רב במרכזי השירות 103 של חברת החשמל, אנא עדכנו נפגעים בתקלות באתר חברת החשמל ובפייסבוק. שם גם תוכלו למצוא מידע עדכני על התקלות ומשך החשמל לצפון בצנומה. תודה על הסבלנות, איתכם בכל רגע. גלגלצ, בשיתוף משרד התחבורה והרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. احط هذا احط ستاين اللي هو ربع كيلو احط حميد هذا هيبيو تلي مشلي بكل هاي تصريحات צפת נערכים לפינוי של תושבים ומשפחות אם בשעות הקרובות לא יחזור החשמל לשכונות בעיר או שהעיר בשוחד אני אחראי לנעשה בעיר, יש לי תושבים בחשמל כבר 30 שעות, המצב נמצא בשליטה, אבל החשמל לא יחזור, לא תהיה ברירה אלא לפנות. 35,000 משקי בית, כ2% מכלל צרכני החשמל בישראל עדיין מנותקים מהזרם. חברת החשמל לא יודעים להעריך מתי יסתיימו העבודות. בירושלים החל פינוי צירי התנועה, וכוחות הסיוע מקווים שעד הלילה ייפתח ציר תנועה ראשון לבירה. זה הזוי שהשאירו את רכביהם בעיר לצאת מהבית ולהזיז אותם. בחיפה פונתה קשישה לבית החולים כשהיא סובלת ממכת קור, היא מטופלת בשעות האלה. בצפון הארץ יישובים רבים עדיין מנותקים מהחשמל, ביניהם ספסופה, קיבוץ ססה וקיבוץ עירון. ביישוב הדרוזי בית ג'אן אין חשמל, אין מים, איש הגישה היחיד ביישוב עדיין חסר. ברשות החירום הלאומית טרם פרסמו כל הודעה. שר הממונה על ההיערכות למצבי חירום במדינה גלעד ארדן כלל לא השתתף בהערכות המצב שקיים היום ראש הממשלה נתניהו. שר הביטחון משה בוגי יעלון אמר בצהריים בשום פנים ואופן אין פה מחדל, כך כמה ימים להתאושש, אבל המערכות עובדות. שר הרווחה מאיר כהן אמר לא היה מחדל, אבל צריך להבין מה קרה עם חברת החשמל. ציפורים בוויסקי. בנות מהכיתה? ירושלים וצפת לא יהיו הערב אוטובוסים. מאות אנשים עושים דרכם ברכבות מירושלים לתל אביב ולחיפה. הרכבות הבאות יצאו בשעה 5 ל6:30. השירות המטאורולוגי אומרים שהגשמים והשלבים נחלקים משמעותית ופסקו הלילה. מיד לאחר העדכון הזה בריכת גלי צה"ל. הכרך עדיין מבעיר שלי. עוד חדשות, סין המציאה חללית ראשונה על הירח 35 שנים לאחר שעשו זאת ארצות הברית ורוסיה. סוכנות הפלסטינית מדווחת שמזכיר המדינה האמריקני ג'ון קרי צפוי לזמן את ראש הממשלה נתניהו וראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן ואת יודעת מה תעשי? תכנסי למקלחת למקלחת. ארצות הברית להוסיף חברות לרשימה השחורה של החברות הסוחרות עם איראן עשויה לסבך מאוד את יישום הסכם ז'נבה. ובמצרים קיים משאל עם על החוקה החדשה ב-14 וב-15 בינואר. כך הודיעה סוכנות הידיעות הממשלתית. אלה החדשות. ומה? נהנית. מתי? איך? מה? מה אמרתי? נהניתי? מאוד. עושים בהסעה להופעות. שמים לב ילדים שמספסים ומספסים בחיים גם שלהם וגם שלהם. להימנע מזה כל אס-אמס אחד. אני אתה מצלם את זה? זה מצולם עכשיו? כן. אנחנו אונליין? יואו, אני זורקת עליך קרח. זה לא נראה חושבת. יש לך אחד נוסע. מקיף שלי. במעמקים קראתי בשובך החזור של האור לעיניי